טוב, אז אנחנו כבר התחלנו לעסוק פעם קודמת בספר קהלת, כבר סיימנו, עשינו 2 שיעורים, אנחנו עכשיו נמצאים בפרק ב', אמרנו, ניתן איזו הקדמה קטנה על שלמה המלך, אמרנו שלמה המלך היה חכם באדם, כן? שם הקדוש ברוך הוא אחרי שהוא בנה את בית המקדש, הקדוש ברוך הוא אמר לו, שאל מה ואתן לך, מה שתבקש אני נותן לך. ושלמה המלך ביקש חוכמה, לדעת לשפוט את עם ישראל. אמר לקדוש ברוך הוא, כיוון שביקשת את הדבר הזה, אז בעצם נותן לך את הכל. נותן לו עושר, כבוד וחוכמה, הוא נותן לו יותר מעל הכל. זאת אומרת, חוכמה, הוא אמר לו שלפניו לא היה כמוהו חכם, וגם לאחריו לא יהיה כמוהו. זאת אומרת, לא יכול להיות אדם יותר חכם משלמה המלך. המדרש מפליג שם בעניין של שלמה המלך, שאחרי שהוא קם מאותו החיזיון, אז התחיל, שמע ציפורים מצייצות, הבין את השפה שלהם, שמע חיות, פרות גואות, כן, חיות, בהמות, הבין את השפה של החיות. עד כדי כך שאפילו היה מבין בשלהבת הנר, גם שלהבת הנר, שהיא מרצדת, גם היא אומרת משהו. וגם את זה הוא ידע להבין. ולא רק זה, הוא בעצם ידע כל חוכמה וחוכמה שקיימת בעולם, אפילו שיחת קלים, שיחת שדים, ידע הכל. ושלמה המלך החכם ביותר. והוא אסף את כל החוכמה שלו וקיבץ אותם ל3 ספרים, שהם שיר השירים, משלי וקהלת, אלה 3 ספרים ששלמה המלך חיבר. ובקהלת הוא בעצם מביא את התובנות על כל העולם. מביא את התובנות על כל החוכמה שהייתה לו, על כל מה שהוא השיג, כי לא היה חכם כמוהו, לא היה עשיר כמו שלמה המלך, לא היה אדם בעל כבוד, כמו שהגמרא אומרת ש4 מלכים משלו בכיפה, זאת אומרת הכוונה 4 מלכים משלו בסוף העולם ועד סופו, משלו בכל העולם, אחד מהם היה שלמה המלך, זאת אומרת ששלמה המלך הוא אחד שחווה את הכל, והוא בא לומר לנו בואו תתבוננו על החיים, והוא מביא לנו פסוקים של התבוננות, איך לחיות בדרך הנכונה. אז עד לכאן זה בעצם ההקדמה מהשיעורים הקודמים, פחות או יותר. אז אמרנו ששלמה המלך ניסה בכל מיני חוכמות, לפני כן אמר לנו שהבל הבלים, אמר קהלת, הבל הבלים הכל הבל. זאת אומרת, כל מה שקיים בעולם, הוכפל שם לשון הבל 7 פעמים. רוצה לומר שכל מה שנברא ב7 ימי המעשה, 7 ימי הבריאה, כל מה שנברא שם, הכל הבל, אילולא אדם לא מנווט את זה לעבודת השם. למה? כי זה כל מה שנברא בבריאה, לשרת את האדם, לעבוד את תקונו. ואם הוא לא עושה את זה, אז הוא לוקח והוא משקיע את עצמו בדבר השלילי, דבר השולי, כן? מאשר לכוון את עצמו לדבר העיקרי, שזה עבודת השם. עכשיו, בפרק השני אומר שלמה המלך, אמרתי אני בליבי, לך נא אנסך בשמחה, והראה בטוב והנה גם הוא הבל. שלמה המלך מתחיל לבאר שגם בשמחה הוא ניסה את עצמו, כן? והוא אומר דבר כזה, הוא אומר, מאחר שעסקתי בכל החוכמות, אלך ואנסה את עניין השמחה, והנסחה זה לשון מסך, כן? זה כמו, והנסחה עם חף, כן? זה לשון מסך, זה בעצם כמו לקחת דבר ולבלול אותו עם עוד דבר נוסף, כן? שפעם היו מנסחים את היין, מה היו עושים? היו לוקחים, בגלל שהיין שלהם היה חזק, היו מוהלים אותו עם קצת מים, כדי שיוכלו לשתות אותו, אחרת הוא היה חזק מדי. זה יין נסך בעצם? יין נסך זה הכוונה בלשון ניסוך, שמנסחים את זה לעבוד, יין נסך זה לעניין עבודה זרה, כן? שמנסחים את זה לעבודה זרה, זאת אומרת לוקחים את אותו היין ומקדישים אותו כביכול לעבודה זרה. אז יין שהוא צורך להציב ולמכור. אז שוב, אז חכמים גזרו על כל יינם כיין נסך, כן? על כל יין של הגויים כיין נסך. עכשיו, יש בזה עניין גם לעניין יין של מי שלא שומר תורה ומצוות. אז גם אדם שלא שומר תורה ומצוות, חכמים גזרו עליו דין של יין נסך, אם הוא פותח את היין, כן? יותר מזה, לפי ההלכה צריך לדעת, אנשים לפעמים מחמירים בזה והם הם עוברים על דבר דאורייתא, כן? שאסור לבייש אדם אחר, כן? של כבודו של אדם. אז אנשים באים, פתחת את היין, נוגעים לזה מלצר, פתח להם את היין. מה פתחת את היין? לא, זה יין נסך, אנחנו חושבים. כאילו הפכת אותו, עכשיו גרמת לו בעצם לחשוב שהוא איזה מוקצה, איזה משהו רע. לא, אז שוב, בגלל זה אנחנו מחדדים את ההלכה. אם הוא פתח את היין, אבל הוא לא מזג לך את היין, כן? אין לזה דין של יין נסך, כמובן יהודי, כן? לא מדברים על גוי. אם גוי פתח את היין, זה יין נסך. אבל רק אם הוא מזג לך את הכוס, אתה יכול להניח אותה בצד, תגיד לו תודה רבה, תניח אותה בצד, ואל תשתה.
בסדר? זה כוס אחרת. כן. כמובן, כשהוא לא יראה, שלא ייעלב מהעניין הזה. כי יש עניין שצריך בעצם בסופו של דבר גם לחשוב על האדם עצמו, אסור לבייש אדם אחר. אז הוא אומר, אמרתי אני בליבי, לך נא נשיך בשמחה, כן? וראה בטוב, והנה גם הוא אבל. אומר שהרבה אנשים קלקלו את עצמם על ידי הנאות, ויין, כן? וכל מיני שמחה, כל מיני דרכים של שמחה. שהאדם מנסה לשמח את עצמו. אומר הרבה קלקלו, כמו למשל שראינו, מי היה גדוש בטוב, היו דור המבול. דור המבול, המדרש אומר, שהיה להם כל כך הרבה טוב, ועם כל זה הם קלקלו. זה מה שאומרים, יש פסוק בתורה, כן, פרשת האזינו, אומר שם הפסוק, ששמנת עבית כסית, ויטוש אלוה עשהו. ברגע שהאדם מלא בכל טוב, אז הוא פתאום שוכח את הקדוש ברוך הוא. אבל מתי שיש לו צרות, הוא פתאום נזכר, התחיל לפנות לקדוש ברוך הוא. אז לכן הגמרא אומרת שיפה עניות לישראל, כן, כמו שרוך אדום על סוס לבן, כן, כמו שזה בולט, וזה ממש תופס את העין, ככה גם יפה עניות לישראל. למה? מהטעם הזה שברגע שעם ישראל דשנים, אז הרבה פעמים קורה שהם מתחילים לבית. אומרים שרבי עקיבא היה כסף, אומרים שכדי להגיע לרמות האלה צריך גם כל מיני יוקרה, לא מבין בעומק של הדבר, זה מה ששמעתי, שבשביל להגיע, כשאתה נהיה איזה גדול דור או איזה דבר, אז יש גם הרבה עושר, אז איך הדברים מסתדרים? אז שוב, כמובן שזה לא מדובר, זה מדובר באופן שטחי, כשיש הרבה עושר, אז אנשים מבעטים, באופן טבעי, כן, מהיצר. אבל אדם שגובר על היצר שלו, אדם שגובר על היצר שלו, ודאי שיכול להיות עם שניהם, כן? יש הרבה חכמים שהיו עשירים וגם עשירים וגם גדולי הדור. עכשיו, אנחנו מדברים, צריך להתבונן בפסוק הזה. אומר שלך נשיך בשמחה וראה בטוב והנה גם הוא הבל. לכאורה, למה אומרים על דבר שהוא שמחה, שהוא הבל? מה העניין? אז צריך לדעת לחלק את זה לשני סוגי שמחה. יש שמחה שבאה מפנים ויוצאת החוצה, ויש שמחה שבאה מבחוץ, אבל לא באמת מצליחה להיכנס פנימה. שמחה שבאה מפנים לחוץ, זה שמחה טובה. כן? זה שמחה טובה, הרי בסופו של דבר אדם חייב לעבוד את הקדוש ברוך הוא בשמחה. אם הוא לא עובד את הקדוש ברוך הוא בשמחה, הרי כל פרשת הכללות, שם נאמר, כן, אומר שם את הפסוק, שתחת לא עבדת את השם אלוקיך בשמחה ובטוב לבב מרוב כל. זאת אומרת שיש עניין לעבוד את הקדוש ברוך הוא בשמחה. אדם לא יכול לעבוד את הקדוש ברוך הוא בעצב. למה? העצב בא מצד של הטומאה, השמחה באה מצד של הקדושה. לא סתם קוראים לאשת הסמ"ם, כן? לאשת לנוקבה דקליפה, קוראים לה למד י' למד י' ת', מלשון יללה, כן? שהעצב נמצא אצלה, היא גורמת לאדם עצב. אבל השמחה היא חלק הקדושה, לכן חייב לעבוד את הקדוש ברוך הוא בשמחה. השאלה היא איזה שמחה זאת. אז בא שלמה המלך להזהיר אותנו פה, שיש שמחה שבאה מהחוץ אל הפנים, והיא לא טובה לנו, שהיא נקראת הבל. למה? הוא אומר שצריך לדעת שכל הרגשות שיש לאדם הם רגשות שבאים מהלב, אבל יש שני רגשות שהם באים מהנשמה עצמה, העצב והשמחה. אלו שני רגשות שבאים מהנשמה ולא מהלב. ובסופו של דבר כשאדם ריק, כן? כשאדם מרגיש ריקנות כזאת, אז זה כמו בעצם שהנשמה זועקת. הנשמה עצובה, זועקת לו, אומר, אתה לא נותן לי אוכל, אתה לא נותן לי מה שאני צריך, אתה אוכל כל יום, אתה אוכל, לפחות תן לי ארוחה אחת ביום, תזין גם אותי. אז כשאין לאדם את זה, אז הנשמה שלו זועקת, וכשהיא זועקת, היא מרעידה את כל הגוף, זה כמו שאדם צועק בתוך אולם, וההד רץ בכל העולם, ואין מה שימנע ממנו. אותו דבר ככה גם הנשמה כשהיא עצובה, היא זועקת בתוך הגוף של האדם, אומרת לו, תתייחס אליי, והוא מרגיש תמיד את הריקנות הזאת. רגע, עכשיו שנייה אחת, אני מצוות. הוא מקבל את השמחה בגלל המצוות בתוך הנשמה, אז אנחנו נגיע לזה. אז קודם כל אנחנו מדברים כרגע על העצב, מאיפה הוא בא. אז כיוון שהנשמה היא זועקת בתוך הגוף של האדם, כן? אז הוא מרגיש את הריקנות הזאת. וכולנו מכירים את זה, כן? כולנו עברנו את זה. האדם יוצא למסיבה, הולך, שותה, משתכר, לא משנה מה, אבל איך שהכל נגמר והיין מתפוגג, הוא מרגיש פתאום את הריקנות הזאת, כן? אותו דבר, כשאדם השם ישמור, זה דבר שכמעט כולם מרגישים אותו, ולא רק אנשים בעלי מדרגה רוחנית יותר גבוהה. השם ישמור, אדם שעושה איזה חטא, כן, כמו למשל זרע לבטלה, הוא מרגיש שאחר כך מיד אחרי שהוא עושה את זה,
הוא מרגיש את הריקנות ואת העצב הזה, מיד אחרי המעשה הזה, הוא פתאום מרגיש איזו ריקנות ועצב שוטפים אותו. למה? כי הנשמה זועקת, הנשמה כואב לה. אז היא צועקת, אז כמו הקול הזה שמסתובב באולם, שיש צעקה בתוך האולם, והקול הזה מסתובב בתוך האולם, ההד הזה מסתובב, ככה גם ההד מסתובב בכל האיברים של האדם, והאדם לא מצליח לעמוד בזה. אז אם הוא אדם חכם, אז קודם כל, אדם שלא יודע איך מתמודדים עם העצב הזה, מה זה העצב הזה בכלל. אז מה הוא מנסה? מנסה לשמח את הגוף. על ידי מה? הולך, אוכל בשר, עם חבר'ה, שותים, צוחקים, מדברים, הולך מסיבות, הולך כל התענוגות, מנסה למלא את החסר שלו, הרי למה הוא מרגיש את הריק? כי הנשמה זועקת בתוך הגוף. אז כמו שבעצם, אתה יודע, כשיש צעקה בתוך האולם, למה יש הד? כי הוא ריק. אותו דבר, כשהנשמה זועקת בתוך הגוף, הוא מרגיש את הריק, אז הוא צריך למלא. אז מה הוא עושה? מנסה לפנק את עצמו, לתת לעצמו כל מיני דברים, אבל אחרי שמתפוגג השחרות הזאת, הוא פתאום מבין שזה לא זה. אז אם הוא אדם חכם, מה הוא עושה? אדם חכם, מחפש עצה ותושייה לנשמה שלו, אם כן, אז מה ממלא אותה? אדם שהוא טיפש, מה עושה? חוזר על אותו פעולה שוב פעם מסיבות, שוב פעם נשים, שוב פעם בנות, שוב פעם זה, שוב פעם אלכוהול, סמים, נסה לשכח איך שאפשר, לנסות לשכח את אותו הריקנות הזאת. וככה הוא מנסה, והוא אומר, אולי הנשמה תירגע מתישהו, אולי הנשמה תפסיק, אולי הנשמה כבר לא תשחרר אותי. אבל לא מבין שזה לא ככה. אז עליו אמר שלמה המלך, ככלב שב על קיאו, כך כסיל שונה בהיוולתו. כלב, כשהרבה פעמים יש שראה כלב, כן, זה מחזה לא נעים, אבל אחרי שהכלב אוכל משהו לא טוב, מה הוא עושה? הוא מקיא אותו. מה הוא עושה אחרי שנייה? מתחיל להקיא אותו חזרה. אז ככלב שב על קיאו, כך כסיל שונה בהיוולתו. אדם טיפש, חוזר שוב פעם על ההיוולת שלו, על הטיפשות שלו שוב פעם, חוזר על זה עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. אולי הפעם זה יעבוד. אבל הוא לא מבין שזה לא זה. אבל אדם חכם מה עושה? הולך מבקש עצה. הולך למי שצריך ללכת, מחפש, בודק, מי זאת הנשמה? מה קרה? למה אני מרגיש את החסר? ואז פתאום שהוא פוגש את התורה, או פתאום פוגש את המצוות, אז הוא פתאום מתחיל להתמלא, פתאום מתחיל להרגיש אורות, מתחיל להרגיש מלא. אדם שיש לו אורות, אחרי שהוא יוצא מאיזה שיעור תורה, אחרי שהוא יוצא מאיזה לימוד מסוים, פתאום מתחיל להרגיש אורות, הוא מתחיל להתמלא באורות, הוא מרגיש מלא, גדוש. אז משם, כמו שאמרת בקודם, משם בא האור והמילוי לנשמה, על ידי התורה והמצוות שאדם עושה, אז ככה הוא הולך ומתמלא. וזה בסופו של דבר מה שבא שלמה המלך לומר לנו. הנשמה נהיה צריכה לגייס. ודאי. אז ככה שלמה המלך אומר לנו, אומר ששמחה שבאה מהחוץ אל הפנים, זה שמחה שהיא הבל. למה? לא יעזור לך, לא תצליח להשיג מזה כלום. אבל שמחה שבאה מהפנים לחוץ, אז הוא לא צריך, כמו למשל, אם תסתכלו, סיבה, חתונה של דוסים, כן? אין אלכוהול. מה קרה? ואתה רואה אותם רוקדים, כאילו מישהו הטעין אותם, מחוברים לשקע כל הזמן. מה קרה? שמחה שבאה, שמחה של מצווה, שמחה אמיתית, שמחה של קדושה, באה מהפנים אל החוץ. אז הם יכולים לשמוח, לרקוד, הם לא צריכים בעצם את כל המנים, הם לא צריכים את האלכוהול, לא צריכים את הסמים, לא צריכים את בדיוק. יותר מזה, דרך אגב, אפשר לשים לב, מי שיתבונן, כל דבר שהוא בפירוד, הוא דבר מהצד של הטומאה. כל דבר שהוא ביחד, הוא בייחוד, הוא דבר של קדושה. שימו לב, חתונה של חרדים, איך הם רוקדים? נותנים ידיים, מעגלים. נותנים ידיים, מחזיקים ידיים אחד לשני. לעומת זאת, כשאתה הולך לחתונה או איזה אירוע של לא שומרי אותו המצוות, איך אתה רואה כל אחד? לעצמו. הוא גם עושה עם האצבע, אני לבד. כן? הוא נמצא לבד, למה? פירוד. זה שמחה, זה לא שמחה אמיתית. שמחה אמיתית זה שמחה של ביחד. וגם לא צריכים בעצם את כל המניעים, הם לא צריכים את כל הדברים המקשרים לשמחה. אבל אדם שהוא ריק מבפנים, והוא רוצה למלא את עצמו מבחוץ, אז מה הוא עושה? הוא מנסה ללכת ולנסות למלא את עצמו על ידי סמים, אלכוהול וכו'. נתנו גם דוגמה, שבסופו של דבר יש, לנשמה היא צריכה אור מסוים. הנשמה צריכה איזו הערה מסוימת, איזה כוח מסוים, לעבוד את הקדוש ברוך הוא, וברגע שאדם חי ומקבל את האור שלו מהקדוש ברוך הוא, הוא מסתפק במועט, הוא לא צריך את כל השואו ואת כל הטררה מסביב. ואמרנו, דוגמה, אישה, שלמשל דיברנו על זה בעניין של הזוגיות, שיעור שעשינו על זוגיות, אז אמרנו אישה שהיא בעצם לא מקבלת את היחס ואת בעצם את הערה הרוחנית מבעלה, מה היא עושה? מנסה לשמח את עצמה. מה קורה כשהיא בעצם? לוקחת את האשראי ויאללה שופינג, קורעת את השוק. למה? מה היא עושה? היא מנסה למלא את עצמה. עכשיו, בכל הדברים הגשמיים, בכל דבר הקדוש ברוך הוא נתן חיות מסוימת, איזו הערה מסוימת שיש בעולם. זאת אומרת, בלי הערה הזאת, הדבר הזה לא קיים, גם בדומם. עד לא מזמן חשבו שהדומם, כל הזמן
מצד שהתורה אמרה שיש גם בדומם חיות מסוימת, אז המדע צחק על זה, אמר זה לא הגיוני, אין. אבל אחרי שהמדע גילה את האטומים, וראה שבכל גרעין אטום יש סביבו סובבים אלקטרונים, סובבים סביבו, פתאום גילה שבסופו של דבר יש גם בדומם חיות מסוימת, והכוס הזאת היא גם מלאה באטומים, שיש בפנים מלא אלקטרונים שסובבים, ואילו האלקטרונים יפסיקו לסבוב, מה יקרה? החפץ יחדל מלהתקיים, ייעלם. אז אותו דבר, מה זה האלקטרונים האלה? תקרא לזה, כן, מעגל חשמלי סטטי, תקרא לזה רוחניות, זה לא משנה, זה החיות הרוחנית, זאת אומרת רואים שגם בדומם יש תנועה, גם בדומם יש חיות, אז גם בכל דבר ודבר, אדם קונה איזה משהו, יש בזה איזה חיות מסוימת, אבל זה רמה מאוד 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 נמוכה, אז לכן אותה אישה, מה עושה כשהיא עצובה? לוקחת את האשראי, מתחילה לקרוא את השוק, מתחילה, מנסה למלא את עצמה, קונה לעצמה בגדים, אפילו שהם יהיו מונחים בארון עוד 20 שנה עם הטיקט, לא תשתמש בהם, אבל בסופו של דבר, היא מנסה למלא את עצמה, זה מה שהיא עושה, ולכן אמרנו, אם תשימו לב, אנחנו חיים על במבה אוסם, חיים על כל מיני זה, יודע מה, דף השעבר, חיים, אתה יודע, חיים בצורה שונה, לכו לחבר'ה שומרי תורה ומצוות, תראו, אין להם במבה אוסם, יש להם במבה שוש, אין להם רכב פאר, יש להם איזה רכב, יש לו 4 גלגלים, מנוע, הוא נוסע, ברוך השם, הכל בסדר, יש דירה, יש חדר הורים, בנים, בנות, בסדר גמור, זה מספיק, לא צריך, תפסו מזרונים, אין להם, ולא מרגישים חוסר, אני גדלתי במשפחה כזאת, לא מרגיש חוסר, בחיים שלא הרגשתי איזה חסך, למה? כיוון שאתה מחובר לשיבר הראשי, מחובר לשפע האור האלוקי, אתה כל הזמן מקבל את האור האלוקי, אתה לא צריך את האור הקטן הזה, את הניצוצות הקטנים האלה, שימלאו אותך, כי אתה לא חסר, אבל אדם שבסופו של דבר, אין לו את החיות הזאת, אז מה הוא עושה? מנסה הנאות, מנסה מסיבות, מנסה לכל הזמן לרגש את עצמו, ולכן, בסופו של דבר, אז זה העניין הוא בסופו של דבר, ברגע שהאדם מנסה למלא את עצמו בשמחה חיצונית, זה לא יעבוד לו, אבל ברגע שהוא מחובר לשיבר הראשי, מחובר לתורה האלוקית, מחובר לקדוש ברוך הוא, אז הוא מושך שפע אור, כל הזמן הוא מושך שפע אור על עצמו, ולכן אין לו את החוסר הזה, אז זה מה שבא שלמה המלך לומר לנו בפסוק הזה, אומר, הנשאך בשמחה, והנה גם הוא אבל, זאת אומרת, אם אתה לוקח את השמחה שהיא באה מהצד הגשמי, אז אתה תראה שגם זה אבל, לשחוק אמרתי מהולל, ולשמחה מה זו עושה? לשחוק אמרתי מהולל, מהולל מלשון מעול, מהול זה מעורבב, כן? שכל צחוק של הבל מעורב בו גם בכי, ולשמחה מה זו עושה? שהרי סופה תוגה, זאת אומרת שגם סופה של השמחה הזאת היא תוגה, היא צער, זה מפרש רש"י, למה? כידוע כשאדם צוחק הרבה, מה קורה? מתחיל לבכות, יורד לו דמעות, למה הקדוש ברוך הוא עשה את זה בטבע? הוא אומר לאדם, כל צחוק שהוא הבל, כן? צחוק מוגזם, סופו של דבר, סופו של צחוק הזה, להיות מאוד בבכי. על זה יש איזה פתגם, צוחק מי שצוחק אחרון. יש עניין של הרבה צחוק שהוא בא מצד שהוא הבל, צד של לא צחוק של שמחה אמיתית, שמחה של קדושה, אז הוא צחוק שהוא מעול בבכי, למה? דוגמה, אתן לכם דוגמה מהעולם שלנו, שם אתם מגיעים לאיזה סטנדאפ, כן? מגיעים לסטנדאפ, הוא עזוב אותך שהוא מדבר גסויות ונעשה זה, כי הרי מה מצחיק? נעשה לצחוק על כל מיני דברים, אז עכשיו לא רק זה, נגמר לו הבדיחות שלו, מה הוא עושה? תופס אחד מהקהל, ומתבעת עליו, ויורד לו על החיים, גומר עליו. אז זה צחוק של מעול בהבל, למה? מעול בבכי. כולם צחקו, אבל אותו אדם בסופו של דבר יצא מושפל, יצא עצוב. על מה שילם? על מה שילם? שצחקו עליו. כן? צחוק שמגיע מצד של שמחה, כן? אם זה צחוק שמגיע מרוח שטות או כל מיני דברים כאלה. שוב, זה דברים שבסופו של דבר, הרי יש עניין. אם הרוח שטות הזאת היא לא מהולה בכל מיני דברים לא טובים, כן? כן, זאת אומרת שאתה עושה עכשיו רוח שטות, אתה לא מזיק למישהו אחר, כן? לא פוגע במישהו אחר, אתה לא בעצם עושה... אתה מבין? עכשיו, אתה משמח את כולם, זה בסדר גמור, אין עם זה שום בעיה. אבל כשאתה מגיע למצב שאתה מזיק למישהו, כן? אתה מבין? מה עשית בזה? אתה צוחק, אבל הוא לא שמח. גם אם הוא צוחק, דרך אגב, שוב פעם, צחוק של מבוכה. אתה מבין? הוא צוחק, צחוק של מבוכה. אז זה מה שהוא אומר. הוא אומר שאחרי שהצחוק הזה בעצם התפוגג, אז שוב פעם, גם על אותו רעיון, אם ניקח את זה למקום שלקחנו לפני כן, של העניין של שמחה, אז גם אחרי שהצחוק הזה, הוא מנסה למלא את עצמו בצחוק, הוא הולך לסטנדאפ. חסר לו שמחה, כן? חסר לו שמחה בחיים, אז הוא הולך לסטנדאפ. אז גם אחרי שהצחוק הזה ייגמר, הוא שוב פעם חוזר לעצב של הריקנות שלו, זה לא מילא אותו. כן? זה על דרך הפירוש הראשון שפירשנו. אז על אותו רעיון, בסופו של דבר, ברגע שאדם
צוחק צחוק של הבל, אז סופו של צחוק הזה תוגה, זה עצב. יותר מזה, הגמרא אומרת במסכת ברכות, הגמרא אומרת, לא ימלא אדם שחוק פיו בעולם הזה, כן? אז הגמרא, אז לכאורה צריך להבין, זה לא שהגמרא אומרת שאסור לאדם להיות שמח, אלא הגמרא אומרת, לא ימלא אדם שחוק פיו. מה זה ימלא אדם? זאת אומרת, עד שהוא מגיע למצב שהפה שלו פעור לחלוטין, כן? כל כך צוחק שהוא אפילו לא יכול לסגור את הפה. אז זה, למה? כי כתוב, אז ימלא שחוק פינו ושאין לו רינה. שיהיה בית המקדש. זה זאת השם. מותר לשמוח שמחה כזאת. למה? בזמן שהשכינה נמצאת בעצב, בצער, ועם ישראל נמצאים בגלות, ויש כמויות של פורעניות השם ישמור לו עלינו שבאים, על מה אתה ממלא צחוק פיך? אז לא אמרנו לאסור לשמוח, תשמח, אבל על מה אתה בעצם ממלא את השחוק פה? כאילו, על מה אתה מגיע למצב שאתה כל כך צוחק? כאילו הגעת לשיא הטוב, שכחת את השכינה, שכחת את הצער שלה, היא נמצאת כל רגע היא נמצאת בצער. רבנו הרי אומר שאם היה אדם יכול לראות את השכינה ואת הצער שלה, שהיא גלתה מהבית שלה, היה רואה אותה לבושה בסמרטוטים, כן, שוכבת לאפר, כן? אז היה מבין מה הצער הזה, האדם הזה לא היה יכול לאכול, כל החיים שלו לא היה יכול לאכול. מה הצער של השכינה? למה? כי מבין למה הגיע למצב הזה? בגלל החטאים שלנו. אז ברגע שאדם, לכן גם כשאנחנו עושים את השמחה הכי גדולה שיש, כמו חתונה, מה אנחנו עושים? שוברים כוס. למה העניין של שברת כוס? הרבה אנשים ישר איך שנשבר את הכוס, כולם, לא, שנייה, צריך איזה רגע להירגע. מה העניין? העניין של שבירת הכוס, זה לא איזה טקס מסורתי, אלא זה עניין של להראות, כן, לכן אומר לפי את הפסוק, אם אשכחך ירושלים תשכח ימיני, תדבק לשם מרחיקים לא אזכרך, אם לא עלה את ירושלים שמחתי. כן? למה? הוא אומר, גם בזמן של ראש שמחתי, גם בזמן שאני נמצא בשמחה גדולה, כמו שמחה של חתונה, עדיין עם כל זה אדם צריך לזכור את חורבן הבית ואת גלות השכינה. לכן, זה מנהג שבא, כמו שהגמרא מספרת, כמו המסכת ברכות אומרת, שמשם הגיע המנהג הזה, כן? שהוא היה לוקח, שאחד מהתנאים, אחד מהאמוראים ראה בחתונה של הבן שלו, ראה שהחכמים שמחים מאוד, לקח כוס חיוורתה, זה סוג זכוכית מיוחדת, לבנה, בוהקת, משהו מיוחד מאוד, שהייתה עולם המון כסף, לקח אותה, הרים אותה ושבר אותה לרצפה, פתאום כולם עצרו, התחיל לקוב להם הלב, מה, המון כסף, איך אתה עושה? למה הוא עשה את זה? כדי להוריד להם קצת את הרף של השמחה. חבר'ה, אל תשכחו, חרב הבית, השכינה עוד בגלות, השכינה עוד בצער, ובגלל העוונות שלנו. לכן, משם הגיע מנהג לקחת כוס ולשבור אותה בחתונה. אבל מצייר חתן וכלה נגיד? אז שוב, אמרו לך לשמוח. בוא נגיד שלא מגיע למצב שכששברו את הכוס, החתן והכלה כל כך הצטערו. אז הרעיון הוא בסופו של דבר לתת איזה שנייה אחת, שקט רגע, להסתכל רגע אחרי ששובר את הכוס, לא ישר כולו לא. שנייה אחת לזכור את ירושלים, את חורבן ירושלים, לתת לזה אפילו 30 שניות, ולהתחיל את השיר. ככה מגיע למצב שבסופו של דבר הם זוכרים, ולא רק אומרים את זה מהשפה ולחוץ, כן? אומרים את זה מהשפה ולחוץ, אם אשכחך ירושלים תשכח ימיני. אז המשפט הזה נגיד יראה בעזרת השם שבית המשפט, תפסיקו לשבור כוסות, זה תמיד אומרים, כוס אחרונה בעזרת השם. שבית המקדש שבנה אז כאילו ירד הארץ, שבירת כוס נגיד. כנראה שכן, כן, כי אין פה כבר עניין של צער, אין פה עניין של צער השכינה. בסדר? עכשיו הוא אומר בפסוק הבא, אני מאמין שבדקת לעומק בזה, השבירת כוסות תפסיק שבן דוד יגיע, או כשבן דוד... אז אמרנו שאם בסופו של דבר הרעיון הוא לזכור את חורבן הבית וצער השכינה, אז אם השכינה כבר לא בצער, את מה יש לך לזכור? אין לך עניין של לזכור את זה, לכן כנראה שזה ייפסק. אבל בעזרת השם שבן דוד המקדש, או כשהוא יגיע לא ישר עם בן דוד המקדש, יהיה כמה מהלכים. ודאי, ברור. אז כשהוא יגיע או כשבן דוד המקדש, כשהיא תחזור למשכנה, רק אז. לא יודע, צריך לבדוק עם משיח. אתה מכיר אותו? אני לא יודע להגיד לך בדיוק, בסופו של דבר זה מנהג. בסדר, ודאי, זה... ברור, בגלל זה לא רק זה, יש עוד כמה דברים שאנחנו עושים, כמו למשל בבית, אדם משאיר אמה על אמה, כן? שטח מסוים בקיר, שהוא לא מסויד. למה? לא מסויד. רואים את הבטון עוד, את הבלוקים. כולם, משאיר. אז אדם צריך להשאיר את העניין הזה, למה? כדי לזכור תמיד את חורבן ירושלים. כן, נכון, לי יש בית, אבל לזכור, לשכינה אין בית. יש מנהג של האשכנזים, גם עושים נפר, בחופה, אני באמת אגיד את זה גם, נפר ממש עושים בחופה גם, כדי לזכור את האפר של המקדש. לא, אפר זה, יש אפר זה חול, אפר זה דבר שרוף, כן, זה האפר שנשאר ממה שנשרף, החריכות, זה אפר, טוב. תרתי בליבי למשוך ביין את בשרי, וליבי נוהג בחוכמה, ולאחוז בסכלות, עד אשר יראה איזה טוב לבני אדם, אשר יעשו תחת השמיים, מספר ימי חייהם. אומר עכשיו, שלמה המלך, אני עכשיו בדקתי, עכשיו אני עושה בדיקה, כן? קודם כל הוא מתייעץ עם הלב שלו, חושב בינו לבין עצמו, מה לעשות? אם עכשיו
ינסה לשלב את שלושת הדברים, גם תענוגות, גם שכלות, שזה כל ההוללות, כל הדברים שבאים בעצם, שהם לא דברים, כל מיני שמחה כזאת של כל מיני דברים כאלה, חיצונית, וגם חוכמה. לנסות לשלב את שלושתם בחיים, ולראות איזה מהם יכשר, איזה מהם היא הדרך הטובה ביותר. זאת אומרת, שלמה המלך לא רק אומר לנו עצות, אלא אומר לך עצות ייעוצות, זאת אומרת, עצות שהוא כבר ביצע אותן, כן? אז הוא מדבר איתך מתוך הניסיון. כן, הוא אומר לך, אני ניסיתי, חכם מבין מניסיונות של אחרים. טיפש, צריך לנסות בעצמו. אם הוא אומר לאנשים לנסות, אתה יודע, יש כאלה שכל את השעות העמוגות, מאוד מאוד קשה לצאת משם. אז שוב, אז הוא אומר, תרתי בליבי, נמשוך ביין את בשרי, הכוונה עניין של תענוג, כן? רוצה להגיד על תענוג גדול, לקחת את כל התענוגות שיש. וליבי נוהג בחוכמה, מצד שני אני עדיין מחזיק בחוכמה, ולאחוז בשכלות, כן? כל דברי ההוללות, כל השמחה שהיא באה חיצונית, עד אשר אראה איזה טוב לבני אדם, אשר יעשו תחת השמיים מספר ימי חייהם. זאת אומרת, אני על השם הולך לנסות, ואתם תלמדו מזה את הלקח לאחר כך. אז הוא אומר, הוציא את זה לפועל, פסוק של אחרי כן, הגדלתי מעשיי, בניתי לי בתים, נתתי לי כרמים, כן? אז פה הוא אומר, אנחנו רואים פה בעצם את השילוב של שלושתם, הגדלתי מעשיי, בניתי לי בתים, כן? שזה כל העושר של האדם, כל התענוגות, כן? כל מה שאדם צריך, נתתי לי כרמים, נתת כרמים, מה הכרמים מוצאים? יין, שזה הסכלות, כן? של כל השמחה הזאת היא החיצונית, אבל לא רק זה, אנחנו נראה בהמשך של הפסוק אחר כך, כן? שהיה לו פרדסים וכולי. שלמה המלך היה בקיא, אפילו בסוג אדמה, ככה המדרש אומר, כל אדמה ואדמה, לאיזה זריעה היא ראויה. היה בקיא בסוג של האדמה. המדרש מפליג עוד יותר, אומר שבכל ארץ יש גידים. מה זה גידים? חלקות אדמה מסוימות, כביכול כמו גידים שמתפרסים בתוך הגוף של האדם. גם באדמה יש גידים שבכל אזור שהגיד הזה הגיע אליו, האזור הזה מסוגל לגדל סוג של צמח מסוים, סוג של פרי מסוים, יש לו סגולתיות לפרי מסוים. אז אנחנו רואים שיש ארץ ששם הקוקוסים שם הם הכי טובים, יש ארץ שהאבטיחים, יש ארץ שהבננות, יש ארץ שהתמרים, כן? וכולי, כל ארץ וארץ יש לה את הפירות שלה שהן מיוחדות לאותו הארץ. אבל כיוון שירושלים, כן? ארץ ישראל היא תשתית העולם, מרכז העולם, נקרא טבור הארץ, כמו שהטבור הוא מרכז הגוף, ככה ארץ ישראל נקראת מרכז העולם. טבור הארץ, ככה נקראת. לא סתם, כן, כמו שנאמר בפסוק, שיעקב בא וישן בבית אל, כן, ישן, הכוונה היא בהר המוריה, איפה שעתיד להיבנה בית המקדש, חלם חלום, וראה, והנה סולם, ניצב בארצה, וראשם מגיע השמיימה. והנה מלאכי אלוהים עולים ויורדים בו, נכון? ככה כתוב. ואחרי שהוא קם, מה הוא אומר? מה נורא המקום הזה? אין זה כי אם בית אלוהים, וזה שער השמיים. מה זה שער השמיים? בדיוק מקום של קודש הקודשים, שם הוא ישן. כנגדו בשמיים יש שער שממנו יורד כל השפע לעולם. לכן יש גם שם את אבן השתייה, קודש הקודשים. מה זה אבן השתייה? מלשון הושתת, שממנה הושתת העולם. ממנה כביכול כל העולם שותה. אז יצא בסופו של דבר ששער השמיים זה המקום מכוון כנגד קודש הקודשים, משם יורד כל השפע לעולם. ומשם הוא מתחיל להתפרס לכל העולם. לכן ארץ ישראל היא מרכז של הכל, וירושלים היא המרכז של הכל, וקודש הקודשים הוא מרכז של המרכז. ולכן משם יורד כל השפע לעולם, כל מה שיש לאדם, כל מה שיש בעולם, הכל משם יורד. עכשיו, כיוון שארץ ישראל אומר שממנה הושתת העולם, אז בארץ ישראל כל אותם סוגי גידים של האדמה עוברים. ושלמה המלך ידע איפה כל גיד וגיד נמצא, וידע לשתול דווקא שם את אותו הפרי שיעשה פירות, שיצליח להוציא פירות. דרך אגב, אנחנו יכולים לראות שכל ארץ יש לה איזה פרי סגולי שהיא מצליחה לגדל, בארץ ישראל אנחנו מצליחים לגדל כמעט הכל. אז כמובן שזה תלוי גם באקלים, זה תלוי, אבל גם באדמה, האדמה צריכה להיות ראויה לאותם סוגי פירות, כן? זה הלחות של האדמה, זה הקרירות של האדמה, יש עוד הרבה דברים. אז בסופו של דבר, שלמה המלך היה כל כך בקיא, אפילו איפה כל גיד וגיד עובר, ועשה לו פרדסים של כל סוגי הפירות. כל סוגי הפירות היה לו. וזה מה שהוא אומר אחר כך. הוא אומר, עשיתי לי גנות ופרדסים ונתתי בהם עץ כל פרי. כן? יש דיוק, המדרש מדייק, אומר עץ כל פרי, ידע שלמה המלך איפה יש גיד אחד מסוים, שהוא מרכז הגידים של כולם, שהוא נטע שם עץ, שאותו העץ הזה הוציא כמה סוגי פירות. מה שאנחנו לא מכירים היום, כן? אמנם אפשר למצוא את זה בכמה דברים, כן, פרי זה לאו דווקא פרי, כן, זה לא תפוח, לא בעץ אחד גודל בו גם תפוח, גם שסק. אלא יש כמו למשל עץ הצלף, זה עץ שיש בו כמה פירות. העלים שלו, כן, הם בשרניים,
משתמשים איתם לטיבול, לאוכל. הפרי שלו עצמו, יש לו את פרי בעצמו, ויש לו כאילו את הבלוטים, כן, זה הפרי שלו, ויש לו גם הגזע שלו, יש לו גזעים שהם רכים, גזעים שהם איך שהם יוצאים בתחילה, הם רכים מאוד, לוקחים אותם, פורסים אותם ועושים, שמים אותם, כמו למשל עצי, כמו למשל לבבות דקל וכולי, כל הדברים האלה, שלוקחים אותם ומטבלים אותם, והם גם ראויים לאכילה. זאת אומרת שבאותו העץ הזה יש כמה וכמה פירות. פרי זה לאו דווקא הפרי עצמו, אלא כמה וכמה דברים שימושים שאפשר לאכול איתם. אז הוא אומר שהוא נטע עץ, כן, שעץ, לכן מדייקים את זה בפסוק, עץ, כל פרי, הוא אומר עץ בלשון יחיד, כל פרי, זאת אומרת שמוציא כמה וכמה פירות. למה? כי הוא נטע אותו במקום מסוים, שבו עובר, כמו נגיד למשל איזה עצב של גידים, משהו, איזה גזע שלם של גידים, שממנו מתפרסים הלאה. עשיתי לי בריכות מים להשקות מהם יער צומח עצים. אז כמובן שאנחנו שוב פעמים רואים את זה על דרך הפשט, שעשיתי לי בריכות מים להשקות מהם יער צומח עצים, כמובן כמו שאנחנו מבינים בפשט. לא, זה לא קשור. זה יש, הוא אומר שהוא עשה לעצמו בריכות מים, כן? אם תיקח את זה לצד של בריכה של שחייה, אם תיקח את זה להשקיה וכולי, כן? על דרך הדרש, אין מים אלא תורה, כן? וחז"ל דרשו מסכת תענית, אז אני אקרא את הגמרא, את הלשון של הגמרא. הגמרא מסכת תענית דף ז כותבת, אמר רבי חנינא בר אידי, למה נמשלו דברי תורה למים? דכתיב, הוי כל צמא לכו למים. לומר לך, מה מים מניחים מקום גבוה והולכים למקום נמוך? כשהמים נמצאים במקום גבוה, מה הם עושים? יורדים למקום נמוך, כן? מתכנסים במקום נמוך. אף דברי תורה אין מתקיימים אלא במי שדעתו שפלה. מי שהוא לא גאוותן, אדם שלא מחזיק מעצמו, ענווה היא הכל. ברגע שהאדם לא מחזיק מעצמו, אז הוא נהפך להיות כלי לקבל מלא תורה. אדם גאוותן לא מצליח לאסוף תורה. למה? הוא גדוש. ומה הוא גדוש? הוא מרגיש את עצמו בגובה. אז מה קורה למים? המים, אין מים אלא תורה. איפה המים יורדים? למקום נמוך. לא, שוב, אז אדם צריך לדעת, להכיר במעלות שלו, בחסרונות שלו. אבל מכאן ועד גאווה זה שמיים וארץ, זה מקום אחר לחלוטין. כן, אדם לא צריך לבזות את עצמו. אבל בסופו של דבר, אדם צריך להכיר במעלות שלו, אבל בסופו של דבר, מפה ועד להפוך את זה, להתגאות בזה, זה כבר משהו אחר, כן? להכיר במעלות שלו ולהבין שהשם משפיל... יופי. כן, משפיל גאים עד הארץ, מגיב השפלים עד מרום. נכון, בסופו של דבר, אדם, יש לו יופי. אתה עשית את עצמך. אתה לא עשית את עצמך. מי נתן לך את זה? הקדוש ברוך הוא. אז על מה אתה מתגאה? זה לא שלך אפילו. אתה לא עשית את זה אפילו. אדם חכם. אתה עשית את עצמך חכם? לא. הקדוש ברוך הוא נתן לך את השכל. כל דבר ודבר בעולם. כן? אדם לא יכול להתגאות, זה לא שלך. אתה לא עשית את זה. לכן, אז ככה אומר, אז אותו דבר כמו מים שולחים ממקום גבוה למקום נמוך, אף דברי תורה הם מתקיימים, אלא ממי שדעתו שפלה. וכאן רמז שלמה המלך, שהקים עולה של תורה. כן? הוא לא רק עסק בכל מיני דברים חיצוניים, אלא בסופו של דבר עשיתי לי בריכות מים להשקות בהם יער צומח עצים. זאת אומרת, לקח את המים, אין מים אל התורה, הקים מלא בתי מדרשאות, מלא בתי כנסיות שישבו ויעסקו שם בתורה. חלקל אותם, נתן להם כסף, הרי לא היה עשיר כמו שלמה, כמו שכנראה בהמשך, לא היה עשיר כמו שלמה המלך. היה עשיר מאוד. ובסופו של דבר, מה הוא עשה? לקח את הכסף הזה ותרם אותו ונתן אותו להרבות תורה בישראל. לעניין של דעתו שפלה, יש סיפור יפה בגמרא, הגמרא מביאה שם מסכת תענית סיפור יפה, על רבי יהושע בן חנניה. רבי יהושע בן חנניה, פעם אחת הוא היה מקורב לקיסר, כן? והוא היה חכם מאוד, היה גאון. כל פעם שהיו באים כל מיני כמרים וכל מיני זה להתחבט איתו על התורה, היה סותם להם את הפה. אז יום אחד ראתה אותו בת הקיסר, ואמרה לו, חוכמה מפוארה בכלי מכוער. מה רמזה לו? אמרה לו, הוא היה מכוער מאוד, כן? ככה גמרא אומרת, כן? שהוא היה מכוער. אמרה לו בת הקיסר, איך יכול להיות שחוכמה כל כך יפה, כל כך מפוארה, בכלי כזה מכוער, כאילו איך, למה הקדוש ברוך הוא עשה אותך כביכול מכוער? אמר לה, תגידי, שאלה, כן? ככה, יהודים תמיד עונים בשאלה. אמר לה, תגידי, גברת, אבא שלך עשיר? בטח. מה זאת אומרת? אבא שלי זה הקיסר. תגידי, היין שיש לכם בבית, בתוך מה הוא נמצא? אמרה לו, בתוך כדי חרס. אמר, אבל למה? מה זה חרס? חרס זה הדבר הכי פשוט שיש בעולם. יש לכם כסף וזהב, שימי אותו בכדי כסף, כדי זהב. למה את שמה את היין שהוא כל כך משובח, בכלי כזה מכוער? אמר לו, וואלה, אתה צודק. העבירה את כל היין לקדים של כסף וזהב. מה קרה ליין? החמיץ. בא הקיסר, בא לשתות, מה זה הדבר הזה? מי עשה את זה? אמרה לו, אני. אמר לה, מי אמר לך לעשות ככה?
אמרה לו רבי יהושע בן חנניה, אמר תביאו אותו לפה, הביאו אותו, אמר לו תגיד, מה קרה שם, מה היה הנושא שיח, אני מכיר אותך, אתה אדם חכם, אתה לא סתם תגיד איזה דבר שטות לעשות. אמר לו, תשמע, אני לא אמרתי לה לעשות כלום. מה היא אמרה לי? אמרה, חוכמה כל כך מפוארה, בכלי מכוער. אז שאלתי אותה, תגידי, היין המשובח של אבא שלך, איפה הוא נמצא? בכדי חרס, היא הלכה ועשתה מעצמה, אני לא אמרתי לעשות כלום. אז מפה בעצם הוא הבהיר לה את העניין של מה זה חוכמה מפוארה בכלי מכוער. עכשיו, הגמרא שם שואלת, וכי מה, באנשים יפים לא יכולה להתקיים התורה? הראיה, רבי ישמעאל בן אלישע, היה יפה תואר, עד כדי כך שבת הקיסר, אחד מ10 הרוגי מלוכה, בת הקיסר חמדה אותו, אמרה לו לאבא שלה, אל תהרוג אותו, תביא לי אותו, אני רוצה להתחתן איתו. שנייה, כן, רק רגע, נגיע גם אליו. אז הגמרא מספרת, אומרת שבת הקיסר חמדה אותו, אמרה, זה איש יפה כל כך, תשאיר אותו, אני רוצה להתחתן איתו. אמר לה, לא, אני גזרתי שימות, ימות. אמרה, אין בעיה, רק תפשוט את האור של הפנים שלו, ונשאיר אותם בשמן אפרסמון, זה היה שמן מיוחד שאיתם הם היו חונטים. אני רוצה שהיופי הזה תמיד יעמוד מול הפנים שלי. שים אותו בתוך צנצנת זכוכית, אני רוצה שתמיד לראות את היופי הזה. דרך אגב, הגמרא במסכת עבודה זרה אומרת, שעד היום, כן, בזמן של הגמרא, כן, לא יודע אם זה עד היום, ברומי נמצאים כל כלי המקדש, ויש פעם אחת ל70 שנה, הם לוקחים אדם חיגר, אדם נכה, ועליו, מרכיבים עליו אדם שהוא הולך טוב, רגיל, בסדר גמור. מלבישים עליו את בגדי כהן גדול, ושמים לו, מלבישים על הפנים שלו את הפנים של אלישע כהן גדול, ששמרה בת הקיסר, ושמים לו אבן מיוחדת בצוואר, כן, זה ככה יהלום יפה מיוחד, שאין אותו בשום מקום, ואותו חיגר אומר, כן, כמה שקרן כביכול אותו אדון, שאמר לכם שאתם תהיו ראש לכל העמים, כן, כביכול האדם חיגר מדמה ליעקב, שהיה צולע, שפגע בו מלאך של עשיו, ועשיו כביכול זה האדם השלם, ושם הגמרא אומרת שהם עושים שם איזה טקס, ואז בסוף הם אומרים, אוי לא לאותו אדם שהוא לא חיגר, כן, אותו אדם רגיל, שיקום עליו זה, אדם החיגר, זאת אומרת, אוי לא לאותו אדם, אם יקום עליו, כביכול אם יעקב יקום על עשיו, על כל הגויים, אוי להם, הם יודעים את זה בעצמם, אבל שם זה, הבאנו את הרעיון הזה רק כי עד היום שומעים את הפנים של אלישע כהן גדול, אז לא מדובר פה על איזה אדם סתם, אז היה הקדוש עליון, היה צדיק, היה חכם, לא רק זה, רבי יוחנן בן זכאי היה יפה תואר, כן? כן, רבי יוחנן, היה יפה, כן? אז לכאורה איך יכול להיות, אתה אומר הרי חוכמה מפוארה בכלי מכוער, אלא שהגמרא אומרת, הגמרא שם עונה תשובה, לא שאדם יפה לא יכול להיות חכם, אלא שאדם יפה הרבה יותר קשה לו, למה? כי יש לו את הגאווה שמונעת ממנו, אבל אדם שהוא לא יפה מטבעו, אז גם דעתו שפלה מטבעו, כן? הוא לא מתנשא, הוא לא מתגאה יותר מדי, הוא לא עף על עצמו, לכן זה לא שאדם יפה לא יכול להגיע למעלות, יכול להגיע למעלות, אבל בסופו של דבר אדם מכוער קל לו יותר להגיע למעלות האלה, וזה מה שהגמרא שם רמזה, אמרה בעניין הזה, כן? עכשיו, גם הגמרא שם ממשיכה שהחכמים, כן? חכם דומה לעץ, ולכן, על דרך הפסוק שאמרנו, כן, עשיתי לי בריכות וכולי, להשקות בהם יערות, אמרנו שבריכות זה כוונה זה מים, שהרבה תורה בישראל, להשקות בהם יערות, כן, עצים, יערות, להקים את תלמידי חכמים, אז הוא אומר, שם הגמרא אומרת, אחי אמר רבי יוחנן, מהי דכתיב? ככה אמר רבי יוחנן, מה זה שכתוב? כי האדם עץ השדה, וכי אדם עץ השדה הוא? וכי אדם הוא עץ, מה זה אתה אומר לי אדם עץ השדה? אלא משום דכתיב, כי ממנו תאכל ואותו לא תכרות, וכתיב אותו תשחית וכרת הכיצד, מה אומרת, מה זאת אומרת, מצד אחד כתוב, כי ממנו תאכל ואותו לא תכרות, על העץ, מצד שני כתוב, ואותו תשחית וכרת, אז מותר לכרות עצים או אסור לכרות עצים, מה מדובר פה? לא, אז הגמרא אומרת ככה, הגמרא אומרת, אלא זה רמז לתלמיד חכם, קודם כל מדובר פה על עץ פרי, אם זה עץ פרי, כן, הרי מה כתוב? כתוב, כי ממנו תאכל ואותו לא תכרות, אם אכלת ממנו זה עץ פרי אל תכרות אותו, אבל אם, כן, אותו תכרות, אותו, איך הולך, אותו תשחית וכרתת, שם מדובר על עץ רק, אז זה מה שהגמרא אומרת, אלא אם תלמיד חכם הגון הוא, ממנו תאכל, שנמשל לעץ פרי, יש לך ממה לאכול ממנו, זה תלמיד חכם הגון, ואותו לא תכרות, ואם לאו, זאת אומרת אם הוא דומה לעץ רק, שאין מה להשיג ממנו, אז אומר, אותו תשחית וכרתת, אז בעצם אנחנו רואים שגם בעניין העצים והבריכות, שם רמז שגם שלמה המלך השקיע גם בתורה ובתלמידי חכמים והכל. אחר כך הגמרא אומרת,
קניתי עבדים, אחר כך הוא אומר שם במשלי, שלמה המלך, קניתי עבדים ושפחות, ובני בית היה לי, גם מקנה בקר וצאן הרבה היה לי, מכל אשר היו לפניי בירושלים. זאת אומרת ששלמה המלך אומר, שגם עבדים ושפחות היו לו, וגם ובני בית, וגם מקנה ובקר, כן? מכל מה שהיו לפניי בירושלים, כל מי שהיה עשיר נקרא לעומתי כלום. והוא ממשיך שם בפסוק, כנסתי, אחר כך הוא ממשיך פסוק אחרי כן, כנסתי לי גם כסף וזהב וסגולת מלכים והמדינות, עשיתי לי שרים ושרות, ותענוגות בני אדם שידה ושידות. אז פה זה צריך פסוק קצת יותר רבה, נסתר על הנגלה, אז צריך להסביר אותו יותר. הוא אומר, וסגולת מלכים, היינו גנזי מלכים, כן? זה כמו אדם מסגל לעצמו, הנהגה מסוימת, דבר מסוים, זאת אומרת, אדם שאימץ לעצמו. זאת אומרת, הוא השיג, היה לו גם אוצרות עם כל מיני יהלומים, וכל מיני אבנים טובות ויקרות, שלא היו מצויים. ולא רק זה, הוא אומר, וזה העניין של והמדינות, הוא אומר שגם סוחרים, יש סוחרים שאוספים כל מיני כלים מיוחדים, וכל מיני זה, כל מיני סוחרים שעוברים מארץ לארץ, ולהם יש דברים שאין לאף אחד אחר, אז גם אותם הוא אסף, זאת אומרת, היה לו הכל. עשיתי לי שרים ושרות, כן, כמובן במדרש מסופר ששלמה המלך היה עשיר מאוד, כן, הוא אומר שגם הכסף בירושלים, אצל שלמה המלך היה כמו אבנים ברחובות. המדרש אומר שהיו בלוקים, כן, סלעים גדולים של אבנים מזהב, היה מתיך, סלעים של זהב, היה מפזר אותם בירושלים, מרוב שהיה לו כסף כל כך הרבה זהב, היה מפוזר, לא יכלו לגנוב את זה, כי זה, כן, תחשוב כמו אבן של כותל, פעם לא היה להם מנופי אבי, כמו אבן של כותל תעשויה מזהב, אבן שדרך אגב שעד היום במדע לא מצליחים להבין, איך הרי לא היה להם מנופים, איך הם הצליחו להרים אבנים כל כך ענקיות, כן, אבנים כאלה, שהם להרים אותם אחד על השני. שאלו, היו איזה מהנדס גרמני, כמעט שנה וחצי עובד על הפרויקט, הוא ניתח כל אבן ואבן בכותל עם לייזר והכל, ואני לא צוחק, המסקנה שלו, בסוף הזה ששאלו אותו איך בנו, זאת הייתה התשובה שלו, אמר להם בזהירות, ובלי לשים את האצבעות בין אבן לאבן, אין לי מושג, מהנדס גרמני אחד הגדולים בעולם, שנה וחצי פרויקט, סרק כל אבן ואבן, ואין לו תשובה. יש דרך אגב מלא דברים, מלא, גם בארכיאולוגיה, יש מלא מבנים בעולם, שהם עצומים לאין מספר, בגדלים שלהם, באבנים, סלעים, שהם, הפירמידות זאת קטן, יש מקומות שיש בהם סלעים בגודל של 3 משאיות לאורך, ובמשקל של 50 משאיות. הסלים האלה של למעלה מ-70 טון, 70-80 טון, יש כאלה סלעים של 300 טון. אתה יודע מה זה 300 טון? סלע? אין שום מנוף שיכול להרים את זה, איך הם עשו את זה? כמובן שיש לזה איזה הסבר, דרך קצת שונה, אבל לא משנה עכשיו. קיצור, זה היה ראש של שלמה המלך, אז הוא אומר, סגולת מלכים במדינות, עשיתי לי שרים ושרות. מה זה שרים ושרות? אז לפי הפשט, שכלי זמר, כן? זה כלי זמר. כמו ששם מפרש רש"י, זה כלי זמר, הוא אומר, ושידה ושידות, זה בעצם מרכבות של נוי. מרכבות, כן, מרכבות שהיו פעם רוכבים על סוסים, אז היה להם מרכבת כזה של המלך, אז הוא היה מנוי, מזהב, מיוחדות כאלה וזה, אז זה על פי הפשט. המדרש אומר, שרים ושרות, זמרים וזמרות. לכאורה יש שאלה, איך שלמה המלך, שירת נשים, מה זה זמרות? מה העניין? אז הגמרא מסכת ברכות גם אומרת, דף כ"ד אומרת שכל באישה ערווה, כן? השמיני את קולך כי קולך ערב ומרך נווה. ככה נאמר בשיר השירים. זאת אומרת, מפה הגמרא למדה כל באישה ערווה. לכן, שם הגמרא מדברת לעניין קריאת שמע. אז יש מחלוקת באמת בין כל החכמים, האם מדובר רק על עניין של קריאת שמע, שאסור לשמוע קול של אישה, או שבעצם אפשר לשמוע קול של אישה שלא בזמן קריאת שמע. אז כי שם הגמרא מדברת, או מביאה את זה, כן, לעניין קריאת שמע. כשאדם נמצא בקריאת שמע, שם הגמרא, מכיוון שהיא מתעסקת בעניין של קריאת שמע, אמרה כל באישה ערווה. כי יש דברים שם הגמרא עוד מביאה דברים, שלמשל כל טפח באישה ערווה, מקומות שאמורים להיות מכוסות אצל אישה, כן, שהם מעוררים את הדעת של האדם, אז מקומות כאלה, הם בעצם נקראים, יש להם דין של ערווה, כמו מקום התורף עצמו, כן, כמו מקום של הערווה של האישה. למה? כי זה מעורר את האדם לכל מיני מחשבות, לכל מיני ערעורים, לכן בזמן שהוא קורא קריאת שמע, אפילו באשתו, אסור לו לקרוא קריאת שמע כנגדה עם השיער של הפרוע, כן, היא לא הולכת עם כיסוי ראש, או שהיא הולכת עם בגדים חשופים וכולי, כל דבר שקדושה אסור לו לעשות מול הדברים האלה, אפילו באשתו, כל שכן, באישה אחרת ודאי שאסור גם בלי שום קשר לקריאת שמע. כל קריאת שמע. זה לא משנה, אז תסובב את הראש. אתה מסובב את הראש והולך ומסתכל בכיוון אחר ואתה עושה שם קריאת שמע. אז בסופו של דבר, כן, אז אדם צריך שיהיה לו את הזה. שם הגמרא מביאה את זה לעניין הדבר הזה, לעניין קריאת שמע, וזה, אז היא מביאה כל באישה ערווה. אז לכן חלקו הפוסקים הם מדובר רק בקריאת שמע או לא. אז השולחן ערוך פסק, שהוא מביא את זה לעניין קריאת שמע, השולחן ערוך ככה אומר, יש להיזהר משמיעת כל זמר אישה בשעת קריאת שמע. לכאורה, רק בקריאת שמע. אבל כיוון שיש לזה מחלוקת, כי מצד שני, אחרי כן הוא אומר, כן, טפח באישה ערווה. זה קשור רק לקריאת שמע? לא, זה מדובר גם בכל אישה. טפח באישה ערווה, אסור להסתכל על אישה במקומות שהם אמורים להיות מוצנעים. כן? אז בסופו של דבר, אז אם זה מדובר בכל מצב,
אז נגיד שגם הכל, זה הולך לכל מצב, שיער באיש ערווה, באותו רעיון, וכולי, אז שמה, מחמת החילוק הזה, אז יש חיבוטים שלמים, אז הרב עובדיה פוסק, שכל באישה ערווה, רק ביודעה ומכירה, ורואה את התמונה שלה, כן? מה זה מכירה? לא צריך שיכיר אותה אישית, כל שכן הוא מכיר אותה אישית, אבל אם הוא מכיר, ראה את התמונה שלה, ראה איזה סרטון שלה, איזה קליפ שלה, כן, יודע מה, והיא שרה שם וזה, אסור לשמוע אותה. למה? כי אז, כיוון שהרי יש כלל, ככה חז"ל כתבו, חז"ל אמרו מסכת סנהדרין, שם דף מ"ה, הגמרא אומרת, שהעין רואה, הלב חומד וכלי המעשה גומרים. זאת אומרת, דבר שהעין לא ראתה, אין יצר הרע שולט בו. דבר שהעין ראתה, היצר הרע שולט בו. למה? כי יצר לב האדם רע מנעוריו, היצר נמצא בלב, הלב חומד. אז כיוון שהעין ראתה, אז הלב חומד. אבל מאחר והעין לא ראתה, אין את מה לחמוד. לכן, אז פוסק הרב עובדיה יוסף, שאישה, אם הוא שומע עכשיו קול של אישה שרה, אבל בסופו של דבר, הוא לא ראה אותה, הוא לא יודע איך היא נראית, כן? והוא לא, הוא לא מכיר אותה, אז זה בסדר, מותר לו. למה? כי אין לנו חשש שהוא יחמוד אותה בלב שלו ויערער אחריה. אבל אם הוא רואה אותה, אז שמה יש פה את העניין, עין רואה, לב חומד, אז שמה נמצאת הבעיה. אבל בסופו של דבר, שלמה המלך החכם באדם ידע את כל הפלפולים, את כל ההלכות האלה, כן? אבל יש גם עוד דרך שאומרים שברגע שהקול של האישה מובלע תוך כדי אנשים, גם זמרים, כאילו כן, יש אנשים כמו להקה כזאת, אז אין עם זה בעיה. אז, וזה גם יכול להסתדר יפה עם הזמרים וזמרות, כן, שרים ושרות. אז זה העניין של הדבר הזה. עוד במדרש, המדרש אומר, כן, זה הגמרא מסכת גיטין, הגמרא אומרת שמעשה היה, כן, הוא אומר מה זה שידה ושידות, המדרש אומר שזה בעצם היה שדים, שהיה שולט עליהם שלמה המלך. לכן כתוב, וישב על כיסא השם. מה זה וישב על כיסא השם? וכי שלמה המלך ישב על כיסא השם? אלא לא, שבסופו של דבר שלמה המלך היה שולט בעליונים ובתחתונים. גם בש"ד, כן, גם בשדים ובכל הרוחות, גם בהם הוא היה שולט. ככה הגמרא מספרת, מסכת גיטין, הגמרא מספרת, שיום אחד חיפש שלמה המלך את האבן השמיר, כדי לבנות את בית המקדש. הרי כתוב, כל מרכבות ברזל, כן, הגרזן לא יישמע עליה. למה? אסור לבנות את בית המקדש, האבנים של בית המקדש, על ידי חיתוך בברזל. למה? הגמרא אומרת, כיוון שברזל, כן, מביא מיטה לאדם, מציירים איזה חרב, נשקים, כל מיני דברים כאלה, מביא, מקצר ימיו של אדם. ובית המקדש, מהו העניין שלו? להאריך ימיו של אדם. לא יכול להיות שתכינו את האבנים של בית המקדש על ידי ברזל. אז שלמה המלך לא ידע מה לעשות. אז מה הוא עשה? שמע שיש תולעת אחת שנקראת תולעת שמיר. התולעת הזאת, יש לה חומר מיוחד שהיא מפרישה, שכל מקום שהיא עוברת עליו היא בוקעת אותו. אבל הוא לא יודע איך להשיג את התולעת הזאת. מה הוא עשה? הלך, בדק, ומצא איפה מלך השדים נקרא השמדי, איפה הוא נמצא, איפה המקום שלו. הלך שמה, עשה לו שמה, לא, הלך, עשה לו שמה איזה מלכודת, שלח את בניהו ובני יהוידע 10 צבאו, הלך עשה לו שם מלכודת, קבל אותו, ושם לו שלשלאות על הידיים, עם שם הוויה, שם השם. עכשיו, גם הש"דלדים יודעים מי מולך בעולם, והם מפחדים, הוא פחד לנתק את השלשלאות, כדי לא להפריד את שם השם. למה? כי אז הוא כביכול סותר את שם השם, ואסור לעשות את זה. אז מהפחד שלו, מהקדוש ברוך הוא, אז הוא פשוט היה משאיר את השלשלאות על הידיים, וכך הוא כוון אותו. ועל ידי השלשלאות האלה, דרך אגב, היה להם כוח רוחני חזק, על ידי זה הוא כיוון באיזה כוונות מסוימות, והוא כתב, הוא חרט את שם השם על השלשלאות האלה, וזה גם קיבע את הכוח שלו, של השמדי. הוא לא יכול לפעול פעולות. ולקח אותו ושבה אותו, אמר לו, אני רוצה שתגלה לי איפה נמצאת השמיר הזאת. אמר, יש תרנגול אחד שנמצאת במדבר, שהיא שומרת אותו בתוך הקן שלה, היא אחראית, היא שומרת על הזה. למה? כיוון שהיא מסתירה את הביצים שלה מכולם, וכשהיא רוצה שהם יבקעו, אז מה היא עושה? היא מסתירה אותו עם סלעים, עם אבנים. כשהיא רוצה להוציא את זה, מה היא עושה? לוקחת יודעת איפה התולעת הזאת נמצאת, הולכת, אוספת אותה, לוקחת אותה, שם אותה על האבנים, בוקעת אותם, וככה היא בעצם מגדלת את האפרוחים שלה. אז זה נקרא תרנגולת הבר. הלך שלמה המלך, עקב אחרי התרנגולת הזאת וכולי, מצא את התולעת וכולי. שם הגמרא מספרת שאחרי שהוא קלע את השמדי, שם הוא שלט על כל הש"דלדים שהיו בעולם, שלט על כל הרוחות. ואז הגמרא מספרת שיום אחד עשה לו איזה טריק, השמדי מלך השדים, הצליח להתנתק מאותם כבלים בלי לנתק אותם, ובסופו של דבר עמד בין שמיים לארץ, ועל ידי כוח של אותו השר של השדים, העיף את שלמה המלך 400 מילים, כן, מרחק גדול מאוד. העיף אותו מזה ונדמה לדמותו, וישב ומלך על הכיסא שלו. ושלמה המלך היה עובר בבתים, אומר להם, אני קהלת, אני שלמה המלך, וכולם היו צוחקים עליו. עד שאחרי זמן מסוים, שם דרך אגב הוא הכיר את נעמה, אשתו, כן? ובסופו של דבר, נעמה המונית, ובסופו של דבר, חזרה לירושלים, עד שצריך לחזור חזרה לירושלים, ושם הגיע לסנהדרין,
נתן להם הוכחות למה הוא שלמה המלך באמת האמיתי, ואז איך שראה את זה השמדי גילה שתופסים אותו וזה, ברח. בקיצור, אז לכן דרך אגב כתוב בשיר השירים, הנה מיתתו של שלמה 60 גיבורים סביב להם מגיבורי ישראל, כולם אחוזי חרם מלומדי מלחמה, יש חרבה לירחום מפחד בלילות. למה? כיוון שאחרי ששלמה המלך חווה את החוויה הזאת עם אותו הזה, אז התחיל להיות לו פחדים בלילות שהיו רודפים אותו, אז הוא עשה בעצם יש על פי הסוד עניין שלם עם כל 60 גיבורים, כן, לא שבאמת עמדו על הפשט, עמדו אנשים סביב המיטה שלו, אלא שהיה לו שמות קודש, יצר את המיטה שלו בצורה מסוימת, כדי שבסופו של דבר לא יוכלו להזיק לו. אז דרך אגב, יש רמז בפסוק הזה שידה ושידות, כתוב ותענוגות בני אדם שידה ושידות. מה זה תענוגות בני אדם שידה ושידות? כתב רבנו אריזה בשאר הפסוקים, שיש את המילה עונג, עונג, כן, מתחלפת למילה נגע, עונג בלי, יש כאילו כתיב חסר, כן, כתיב חסר יש חולם למעלה, עונג, אומר זה עין, כן, עונג, עין, נון ג' זה בעצם מתחלף עם נגע, ויש דבר שנקרא נגעי בני אדם, הם סוג של שדים. מה זה? אומר, על ידי שאדם מענג את עצמו, כן, הוא מביא את זה שם לעניין זרע לבטלה, שאדם מתענג, על ידי זה, הסברנו את זה בפעמים הקודמות, שברגע שאדם מזריע, אז גם במדע יודעים שיש שם בין 300, כן, ל-500 מיליון תאי זרע פיקטיביים בכל הזרעה, שאדם מזריע, אז בסופו של דבר, והם חיים וזזים, אז זה רוחניות מסוימת שנמצאת בתוך אותם זרעים, כל אחד מהם ראוי להיות ולד, זה רוחניות, זה נשמה שיורדת לתוך הזרע, עכשיו שאדם מוציא זרע לבטלה, לכן על זה כתוב, עליו כתוב, ידם דמים מלאו, נקרא שופך דמים, אדם שמוציא זרע לבטלה נקרא כאילו שופך דמים, למה? הוא מוציא את כל הילדים שלו, הוא הורג אותם, למה? מה קורה? הסברנו שזאתי, כן, מהצד של הסטרא אחרא, יש את הסמ"ם, היא מולידה ולדות בלי רוחניות, למה? כי אין, בצד של הקליפה אין רוחניות, אז מה היא עושה? מחטיאה את האדם, גורמת לו להוציא זרע, מוציא זרע, לוקחת את אותם הנשמות שנמצאים באותו זרע, מלבישה בגופים של הוולדות שלה, ויוצרת כיתות של מלאכי חבלה. אז הוא אומר, אדם שמענג את עצמו, כן, אותו נגע, אותו עונג הופך להיות נגע. הוא אומר, וזה נקרא נגעי בני אדם, אותם ש"דלדים, שאחר כך מביאים עליו איסורים. אז הוא אומר, וזה, אפשר לומר שזה מה שרמז שלמה המלך, הוא אומר, תענוגות בני אדם, שידה ושידות. הוא אומר, יולד שדים, ש"דלדים, שבאים בדמותו אחר כך, כן, ואחר כך באים להזיק לו. אז זה מה שהוא אומר פה. נכון, לא הולכים, הבנים לא הולכים אחר מיתת אביהם, כדי שלא זה. אז אנחנו נמשיך בקצרה את כל העניין הזה, וגדלתי והוספתי מכל שעה לפניי בירושלים, אף חוכמתי עמדה לי, כן, אז הוא הוסיף בהרבה דברים, וכל אשר שאלו עיניי, לא עצלתי מהם, ולא מנעתי את ליבי מכל שמחה, כי ליבי שמח מכל עמלי, וזה היה חלקי מכל עמלי. הוא אומר בסופו של דבר שלמה המלך, כל ששאלו עיניי, כל דבר שראיתי, והעיניים שלי שאלו, חמדו, רצו את זה, לא עצלתי, לא מנעתי מעצמי, לקחתי את כל התענוגות שיש בעולם. לא מנעתי את ליבי מכל שמחה, כי ליבי שמח מכל עמלי. עכשיו הוא אומר, וזה חלקי מכל עמלי. הוא אומר, מה זה וזה חלקי מכל עמלי? הוא אומר, בסופו של דבר, מכל מה שעמלתי בחיים, מתחת לשמיים ומעל השמיים, כן, בקדושה או בדברים של הבל בעולם הזה, כן, הוא אומר, רק זה חלקי מכל עמלי. כן, כתוב, וזאת התורה, אשר שם משה לבני בני ישראל. הוא אומר, מקיש זה לזאת, כן, זה התורה, זה המילה. הוא אומר, מצביע, על מה אתה מצביע? הוא אומר, בסופו של דבר, מה שילך אחרי האדם, כן, זה לא הראשר שלו. אדם נולד, ידו קמוצה, כן, רוצה לאכול את כל העולם, לקחת את כל העולם, מת, ידו פתוחה, לא לקחתי כלום. בסופו של דבר, אדם לא לוקח איתו כלום לקבר. לא הכסף שלו יעמוד לזכותו, ולא הבנים שלו, אף אחד לא יעמוד לזכותו. מה שיעמוד לפניו, זה רק תורה, מצוות ומעשים טובים. אדם שהשקיע בעולם הבא, השקיע בזה, הוא מגיע לבית דין העליון, באים לפניו, והלך לפניך צדקך. כל הצדקות שאדם עשה, כל הצדקות שאדם עשה, הוא זה שהולך לפניו, הוא זה שהולך להמליץ עליו. ולכן בסופו של דבר, אדם מה לוקח? כלום. לכן הוא אומר, וזה היה חלקי מכל העמלי. הוא אומר, זה, שנאמר על זה, זאת התורה. התורה, כל מה שעסקתי, כל מה שהשקעתי בתורה ובקדושה, זה הדבר היחיד שהיה חלקי בכל עמלי. כן? והוא מסיים את הפסוק האחרון, הוא אומר, ופניתי אני בכל מעשיי שעשו ידיי ובעמל שעמלתי לעשות, והנה הכל אבל ורות רוח וניתרון תחת השמש. כל דבר שהוא מתחת לשמש, אמרנו, זה כל דברים העבלים, חוץ מעניין של קדושה, של תורה, של מצוות, שזה למעלה מהשמש, זאת אומרת, זה בעולמות העליונים, אז חוץ מזה, כן, בסופו של דבר לא שווה שום דבר, הכל הבל ורות רוח, לא תמצא מזה שום דבר, לא יעלה לך מזה שום דבר. עד כאן רזת ייחודה, ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.